ביטול חיבור הגנת ילדים. לכניסה לתפריט, אנא לחצו לחיצה קצרה על לחצן האוקיי. סמנו את השורה הגדרות באמצעות חיצי הדפדוף ואשרו בלחיצה על לחצן האוקיי. סמנו את השורה הגנת ילדים באמצעות חיצי הדפדוף ואשרו בלחיצה על לחצן האוקיי. בחרו מצב מופעל לא מופעל באמצעות חיצי הדפדוף ואשרו בלחיצה על לחצן האוקיי. לחזרה למסך הראשי, השתמשו בלחצן הבק. עם ברי המים תמי 4, כל המשפחה שותה יותר מים ופחות שתייה מתוקה.